בתקופה בה כמעט ואין הזדמנויות לרכישת קרקע בעלת פוטנציאל לבנייה ועליית ערך במרכז הארץ, משולש נים בדרום ראשון לציון הוא סיפור יוצא דופן. מדובר בשטח הגובל בכביש 431, נמצא בסמוך לתחנת הרכבת ראשונים ועם גישה מהירה לכביש 6. משולש נים מתפרס על שטח של 350 דונם, עליו צפויים להיבנות בבנייה רוויה כ-1,300 יחידות דיור ב-18 מגדלים בגובה של 19 עד 24 קומות. הקרקע למעשה היא לא עוד קרקע עם פוטנציאל. כמובן שאנחנו מכירים המון קרקעות שקיים בהן וטמון בהן הפוטנציאל, אבל פה אנחנו מדברים על קרקע שמי שיזם בו בקרקע את התהליך ומי שיזם פה את הרצון להקים פה שכונת מגורים, זאת הוועדה המקומית ראשון לציון, ואנחנו יודעים שהתוכנית הזאת מדברת בעד עצמה. מדובר בקרקע פרטית המיועדת על פי תוכנית המתאר המחוזית להפוך לשטח לפיתוח עירוני שיכלול מגדלי מגורים, מבני ציבור, שטחי מסחר, דרכים ו91 דונם של שטחים ציבוריים. היום ניתן לרכוש זכויות בקרקע לדירה באחד ממגדלי השכונה במחיר של 350,000 שקלים, עם רישום בטאבו, ללא התחייבות ספציפית לקבלן ועם אפשרות למכור את השטח הלאה בכל עת. אנחנו רכשנו חלקה בשלמות, שבעצם אנחנו מובילים את השלב הזה בכל אורך הדרך עד השלב הסופי לעבר הדירה, כשפה אנחנו נלך להערכות שמאי של 1,800,000 לדירה מוגמרת, כשבתוך ה1,800,000 גם כן פה 800,000 ש"ח יהיו היטלי השבחה ופיתוח ועלויות הבנייה, שזה אומר שהקרקע שוויה יהיה 1,000,000 ש"ח. את אותו 1,000,000 ש"ח אנחנו נותנים כרגע ב-350,000 ש"ח, מה שאומר ומצביע על 300% רווח. אז כיום, כאשר שטחים לבנייה במרכז הארץ נמכרים במיליונים, ושטחים חקלאיים שבכל זאת נמכרים בזול מגלמים לא מעט סיכונים, משולש נים הוא אולי אחת מעתודות הקרקע האחרונות במרכז, שיש להן פוטנציאל לרווח של מאות אלפי שקלים ללא סיכונים מוגזמים. 300% רווח, אנחנו יודעים היום שבעצם בבנק, גם אם התהליך הזה ייקח 3 שנים, אנחנו מדברים על 100% בשנה. אם התהליך הזה ייקח 6 שנים, ואני מעדיף להיות פסימי, אנחנו עם הרגליים על הקרקע ומעדיפים להגיד 6 שנים, שזה ייתן 50%, עדיין ב-50%. לעומת הבנק היום שנותן אחוז ללקוח טוב, זה פי 50. משמע שכל לקוח שישאר שנה בקרקע הזאת, הוא צריך 50 שנה שהכסף שלו יעבוד בבנק.